יש עניין שהתהפך הכל לתודה, מצווה גדולה להיות בשמחת תמיד. יש עניין שהתהפך הכל לתודה, מצווה גדולה להיות בשמחת תמיד. אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תשמע את הדיסק, תפסיק להתבגן. אתה מאמין שיכולים לקלקל, תגיד תודה והכל יתעדכן. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. תודה רבה לך השם יתברך על האמונה שאתה נותן לנו. תודה רבה לך השם יתברך על האמונה שאתה נותן לנו. איזה טוב השם, איזה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. איזה טוב השם, איזה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. תודה רבה לך השם יתברך על כל תודה שאני זוכה לומר לך. תודה רבה לך השם יתברך על כל תודה שאני זוכה לומר לך. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, זמר לשמך עליון. טוב להודות לשם, להודות לשם, זמר לשמך עליון. איי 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 להגיד כל בבוקר הזכר ונתך בלילות, להגיד בבוקר בבוקר הזכר ונתך בלילות. הטובה הכי גדולה שאפשר להגיד לך תודה רבה, זו הטובה הכי גדולה. אדם זורק תודה רבה, זו הטובה הכי גדולה שיכול לקבל, שהוא זכה, שהוא אומר תודה. איפה שהיה היה העיקר להתחיל להתחלה. איפה שהיה היה העיקר להתחיל להתחלה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. היי אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. היי מה שהיה העיקר להתחיל להתחלה. היי מה שהיה העיקר להתחיל מההתחלה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. בדיקת חיוכים. איזה בעל תשובה נכנס להתפלל בישיבה של החרדים. הוא מתפלל בהתלהבות, בתעוררות. הם ישנים את התפילה. אז הוא אומר, תראה, מסכנים אלה, תינוקות שנשבו. זה המציאות. הם נשבו ולא לימדו אותם אמונה והתבודדות ותשובה ושמיעת עיניים, תיקון הברית. לא לימדו אותם. אז הם גם תינוקות שנשבו. זה נשבע פה וזה נשבע פה. יש דבר שזה צריכים להפיץ. צריכים לתת להם את האור של האמונה. השתבח שמו לעד. בעזרת השם, אנחנו היום נזכה ביחד לסכם סיכום מושלם נזכה כולנו להבין בצורה ברורה מאוד את כל העניין הזה של הגאולה, הישועה. צריכים לזכור טוב שאם אדם לומד את 5 חומשי תורה, לדעת מה היה פעם, צריך לדעת מה היה פעם. שידע שזה לא נקרא תורה, הוא לא לומד תורה. הוא לומד ספר היסטוריה או ספר סיפורים. ברגע שאדם לומד את התורה, לדעת מה היה פעם, זה לא נקרא תורה בכלל. במקום לכתוב על החומש, ספר בראשית, ספר שמות, כתוב ספר היסטוריה או ספר סיפורים. לא רק שזה לא תורה, אלא גם הוא מקבל כללה. כתוב בזוהר הקדוש, שמי שלומד את התורה בצורה כזאת, טיפח רוחו. כי התורה זה לא ספר סיפורים,
הוא לא ספר היסטוריה, תורה זה ספר שמלמד אותך מה השם רוצה ממך. למד את כל אחד מאיתנו, תורה משון מורה, שהיא מורה לנו את הדרך שנלך בה. אמנם חלק מהתורה כתובה בדרך של סיפורים, אבל בשביל ללמד אותך, לא בשביל לספר לך סיפורים. בשביל ללמד את כל אחד וכל אחת מה בורא העולם רוצה מאיתנו. אז אם כן, בואו ננסה ביחד לסכם מה אנחנו יכולים ללמוד מהספר שמות, שבו מסופר על יציאת מצרים, על הגאולה הראשונה. כמובן שיש הרבה מה ללמוד, אבל נתרכז היום בין דבר אחד, בנקודה אחת. בתוך כל הסיפור הזה, נתרכז בדבר אחד. רואים לאורך כל הדרך, מהרגע שהגיע משה רבנו למצרים, לגאול את עם ישראל, ועד הגאולה השלמה, שיצאו ממש, הגיעו לארץ ישראל, לאורך כל הדרך, עם ישראל מתלוננים, בוכים, כל הדרך. שמה הוצאת אותנו ממצרים? מה, אין קברים במצרים? מה? אמרנו לך חדל ממנו, שנעבדת מצרים, אמרנו לך את זה כבר לפני שיצאנו ממצרים, אמרנו לך, תעזוב אותנו, תן לנו לעבוד. ועכשיו הוצאת אותנו, להמית אותי ואת בניי בצבא, וכל רגע תלונה אחרת, בכיינות אחרת. רואים את זה לאורך כל הדרך, כל פעם איזה בחייה חדשה. כל מצב שאין להם איזשהו קצת קושי, איזה קצת ניסיון, מיד, יאללה, מתחילים לבכות. להתלונן ולהאשים את משה. אז מה המסקנה המתבקשת מזה? שאם אדם לא יעבוד על עצמו, הוא לא ישתנה. כי מה רואים? עם ישראל ראו ניסים ונפלאות וישועות, דברים שנשמע כאלה, מיראה כאלה, מה? איזה ניסים ראו עם ישראל? איזה ניסים? מה הם לא ראו? מה המסקנה המתבקשת? שאדם אם יראה את הניסים הכי גדולים בעולם, כי יותר מה שראו עם ישראל ניסים ביציאת מצרים, לא היה ולא מקווים שבגאולה הזאת נראה ניסים כאלה כמו שהבטיחו לנו. אבל מאז הבריאה עד היום הניסים הכי גדולים היה ביציאת מצרים. היה ניסים שאי אפשר לתאר. תורה, מישהו למד תורה יותר טוב עם ישראל שהיו אז. שמעו את קולו של הקדוש ברוך הוא, שמעו. למדו תורה מפי משה רבנו, והיו במדבר. לא היה להם לא עבודה, מבטיח לכם, תראו, אתם יכולים לבדוק שאני לא שקרן. לא היה להם, לא, באמת לא שילמו ארנונה, לא חשמל, לא פלאפון, לא טלפון. לא היה להם לא שכירות, לא משכנתה, כלום לא שילמו. גם לא קנו במכולת, קיבלו את הכל בחינם. גם היה להם חודשי חופשי, נסיעות חינם. גם לא היו חולים, כל הבאים של המדבר. גם לא היו צריכים לחבס. גם אנשים ישבו ללמוד תורה. הבגדים הם מתחבסים לבד. גם לא היו צריכים לתפור. כל אחד עם הבגדים שיצא ממצרים גדלו איתו. לא היו צריכים גם לבשל, לא כלום. עומד להם אוכל מוכן, משהו חבל הזמן. רק ישבו ולמדו תורה. כלום לא היה להם מה לעשות. וזה לא עזר להם כלום. למה? כי משה רבנו, הוא אמנם כתב את כל הספרים האלה, את כל הגנים האלה, הוא כתב אותם. אבל עוד לא יצאו אז לאור. הוא לימד אותם גן האמונה, לימד אותם מזדייר, לימד אותם. צריכים לעשות התבודדות. אבל בגלל שעוד לא יצאו בספרים, אז זה היה חלש קצת. אז לכן לא השתנו. אבל מה אנחנו לומדים? בשביל עצמנו אנחנו לומדים. שאבא לא ילמד את עצמו. שהוא יוכל להשתנות בלי שיעבוד. הגאון מבין על זכותו יגן אומר. שיותר קל שאדם ידע את כל הש"ס בעל פה, לא רק ילמד אותו, ילדע אותו בעל פה, מאשר לשנות מידה אחת. רק מי שניסה פעם לשנות מידה אחת, או לצאת מתאווה אחת, הוא יכול להבין מה שאני מדבר איתו. לכן אדם יכול ללמוד תורה בישיבה, גם 100 שנה הוא לא ישתנה. הוא לא ישתנה. להשתנות צריכים לקחת ולעשות עבודה. זה המסקנה הראשונה שאנחנו מסכמים לנו מתוך התבוננות קצת בחומש על יציאת מצרים. מסקנה א'. עכשיו עוד מסקנה שאנחנו צריכים היום
להבין אותה וללמוד אותה טוב. שעם ישראל כל הזמן בכו, התלוננו, מה השורש של הדבר שגרם להם לבכות? להיות כל הזמן בכיינים. מהו הנקודה השורשית והיסודית שגרמה להם, לעם ישראל, להיות בכיינים כאלה? מה? אתם יודעים מה? שהם היו כפויי טובה. כפויי טובה שכמותכם. אם הייתם רואים את הטובה שבורא העולם עשה איתכם, הייתם מתלוננים? אז קצת, טיפה להתאמץ בשביל לזכות לגאולה שלמה. טיפה. ומה תתאמץ? תעבוד על המידות שלך. תראה את ההכרת הטובה. כפויי טובה. אם היו טיפה רואים איזה טובות השם עשה איתנו. היו רק אסירת תודה לשם. מה שאתה עשית לנו, אנחנו מודים לך, הוצאת אותנו ממצרים. מעבדות להירות השתבח לך. מה לא הראית לנו? מה לא עשית איתנו? אתה מלווה אותנו, מורה עולם מלווה אותנו. עמוד ענן ביום ועמוד אש בלילה. מנקה להם את הדרכים, מסדר להם את הדרכים. פינוק כזה, מה לא השם לא עשה איתם? חוץ מהכרת טובה, מה יש לבן אדם? חוץ מתודה רבה. גם אם יהיה לו קשה, גם אם יחסר לו. הוא כל כך זוכר את הטובות שהשם עשה איתו. הוא רק אומר תודה רבה, תודה רבה. כבר עשיתי כל כך הרבה טובות. בבקשה, תרחם עליי, תעשה לי, מה אני אעשה? חסר לי גם זה, תעזור לי. כמה הרבה טובות עשית איתי, תעזור לי, תתן לי גם את זה, טוב. בבושה, אדם צריך להתבייש לבקש. ככה זה מתחיל מהאדם הראשון. לא הולך כל הדורות, תתבוננו בכל החומש, 5 חומשי תורה. השורש של כל העוונות זה כפיות טובה. השורש, כל המידות רעות זה כפיות טובה. עצבות, דיכאון, ייאוש, בכיינות, כל משפחת הדיקי למיניהם, תוצאה של כפיות טובה. אם היה רואה את הטובות שהשם עשה איתו, הוא לא היה עצוב אף פעם בחיים שלו. אף פעם לא היה עצוב. הוא רק היה מודה ומשבח ומהלל את השם. מה זה עצבות? אומר רבנו, שאדם למעשה כועס על השם. למה אתה לא עושה רצוני? יא חוצפן? אתה כועס על השם? את כועסת על השם את? חוצפנית? למה? כי אתה כפוי טובה ולא רואה את הטובות שהשם עשה איתך עד היום? אני לא טוב לך, כל התלונות הזה, הבכיינות הזאת, הדיכאון, הייאוש, הכל זה כפיות טובה. אם אדם היה רואה את הטובות, חי בהכרה של לראות את הטובות, יוצא מהאנוכיות הזאת, רק מודה ומהלל את השם, משבח את השם. כל המידות הרעות זה כפיות טובה. שלום בית, אם כל בן זוג היה מכיר טובה לבן זוג שלו השני, היה כמו תודה ותודה ותודה. פשיטה שהיה להם שלום בית, או איזה שלום בית היה להם. כל אחד מגיש, לא, כמו היום ישראל, טיפה משהו חסר, יאללה, צעקות, תלונות, בחיות, דיכאונות, עצבויות, לא טוב לי, זה, מה אני עושה? ותזכרו, גם חינוך ילדים. מה זה לחנך ילד? שידע להכיר טובה. ילד שיודע להכיר טובה, להגיד תודה רבה באמת, ולהכיר טובה, הוא ילד מחונך, והוא יגדל, והוא יצליח בחיים. כל יש בן אדם לחברו, זה הכל יש להכרת טובה. או ההפך מזה, שלום. אמרתי לקדוש ברוך הוא, בן של עולם, תראה, אני מאמין בך אמונה שלמה, שאתה צדיק וישר, צורי ולעולת אבו, מאמין בך באמונה שלמה, אבל לא מבין אותך. מה? בגלל שפעם אחת בכו עם ישראל, בכו פעם אחת. מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. בן של עולם. אז פעם אחת בכו. אז תן להם 2 סטירות שיבכו ונקבע הסיפור. תן להם 2 אגרופים, 2 בעיטות, 10 בעיטות. שיבכו וגמרנו. זבנג וגמרנו. אז בגלל שבכו פעם אחת, בגלל זה נחרבו פעמיים 2 בית מקדש. גלויות נוראות עברו עם ישראל. גלות ראשונה, גלות שנייה, גלויות. שואות נוראות עברו עם ישראל. מיליוני יהודים נשרפו ונכחדו ביסורים נוראים קשים. מיליונים של יהודים. אוטובוסים התפוצצו ויהודים התפוררו לרסיסים. לאבק דק. גירושין בלי סוף. המחלה התפשטה בצורה נוראה, מחלה נוראה. שומעים כל כך הרבה אנשים חולים במחלה הנוראה. הרבה בעיות קשות של שלום בית. סמים. גם הבורסה נפלה. בקיצור בעיות. הרבה בוכים. הרבה סבל.
הרבה בחיות. על מה? פעם אחת בכו. אז בכו פעם בחייה לחינם. בראש העולם. פעם אחת בכו בחייה של חינם. בסדר, אז תן להם עונש. מה שתחליט, אתה יודע, אתה בורא עולם, תחליט, תן להם איזה עונש. לא. עונש מתמשך בלי סוף. נו, בבקשה. אין שום עוון בעולם שעם ישראל עשו, או שיעשו, שיקבלו עונש 1/1,000,000 מהעונש הזה. שום עוון, ואני לא מגזים. שום עוון שיעשו עם ישראל, עוון הכי נורא שיעשו עם ישראל, לא יקבלו עונש 1/1,000,000 מהעונש הזה. מה קרה? כולם בכו פעם אחת. אתם יודעים למה? בורא העולם לא העניש את אף אחד. בורא העולם אמר, עד שאתם לא תצאו מהבכיינות, תמשיכו לבכות. אמרתי בהתחלה, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא בשביל שהשאלה תהיה מובנת. השם ברוך לא רוצה שנבכה. עד הבא, השם ברוך מחכה שנגיד תודה והכל יסתדר. עכשיו נוכל להבין מה שרב נתן כתב בליקוטי הלכות. רב נתן כותב בליקוטי הלכות, שאם עם ישראל היו שומעים לכל הצדיקי אמת, שמלמדים אותנו, עם ישראל מלמדים אותנו הצדיקי אמת, מה הם מלמדים אותנו? שנאמין שהכל לטובה, ונודה לקדוש ברוך הוא על הטובות שהוא עושה איתנו, ונודה לקדוש ברוך הוא גם על הרעות שהוא עושה איתנו, שנאמין שהכל לטובה. אז מה היה קורה אם היינו זוכים לאמונה הזאת? אומר רב נתן, בוודאי היו מתבטלים כל הצרות, כל הצרות היו מתבטלים, וכל הגלויות לגמרי, כבר הייתה מזמן גאולה שלמה. עכשיו מובן על פי השכל שהשם חנן אותי להבין את הליקוטי הלכות. שבח לא רוצה שנענש, הדבר מצידו שלפני 1,000 שנה, 2,000 שנה, שכבר תהיה גאולה. מה יתחילו? עם ישראל יצאו בכפיות טובה, שעם ישראל יעקרו את המידה הרעה הזאת, וילכו עם תודה בהודעה, יכירו את הטובה ויודעו לשם. הדבר שבח לא העניש אף אחד, הקדוש ברוך הוא לא העניש. כל מה שאתם בורחים תמשיכו לבכות, תתחילו להודות, אז ההודעה רק תלך ותגדל. בדרך שאתם רוצים, מוליכים, אתם רוצים לבכות, בבקשה, ניתן לכם על מה לבכות. אתם רוצים לבכות, ניתן לכם הרבה על מה לבכות. כשאתם עצוב, בורא העולם אומר, טוב, למה שתהיה עצוב בחינם? ניתן לך על מה להיות עצוב. אדם מדוכא, למה שתהיה מדוכא סתם בחינם? ניתן לך סיבה טובה להיות מדוכא. אדם בוחר ומקשבות. עכשיו אני אתן לך יופי על מה לבכות. כשאדם מתחיל להודות, מתחילים הישועות לבוא בכמויות שהוא לא יודע איך, הוא כבר יתבלבל. הדבר שמביא את הצרות הכי גדולות בעולם, הבכיינות. זהו המידה הרעה שבשבילה באנו לעולם הזה לתקן אותה. זהו זה. זה מה שצריכים עם ישראל לתקן. כל הזמן בכו. זה לא פתאום החליט. כל הזמן הם בכו והתלוננו. בסוף אמרנו כשברוך הוא, שאתם אוהבים לבכות, ניתן לכם על מה לבכות. למה שתבכו סתם? למה? למה שם עשה את זה? עד שעם ישראל לא ילמדו להודות ולהלל, לשבח את השם, להיות מכירים בטובה, אז אין שום גאולה. גאולה זה שיעשו תשובה עם ישראל, שיהיו מכירים בטובה. תדעו לכם, כשאדם בוכה, עצוב, מדוכא וכולי, כל המשפחה, משפחת הייאוש, הקדוש ברוך הוא סוגר את כל הדלתות ואת כל החלונות, וגם שולח מלאך שיטייח את הקירות, אולי שזה חור, שלא תכנס שום תפילה של אותו בכיין אליו. וכשאדם אומר תודה רבה לשם, תהיה להודות, הקדוש ברוך הוא פותח את כל הדלתות והחלונות ושלוח מלאך שיורידו את הקירות, גם קירות לא צריך שיהיה, שהכל יהיה פתוח, שהתפילות של אותו אחד שמודה ייכנסו אליו. וגם הוא לא צריך בכלל לבקש. כשאדם מודה, מה שאומרים, אומרים, מה זה אומר תודה, מה חסר לו עוד? תן לו, תנו לו מה שחסר לו, בלי שיבקש אפילו. אמרה לי בחורה שהיא לקחה לה מחברת והחליטה, אמרה הקדוש ברוך הוא, אני כותבת את הטובות שאתה עושה לי. כמובן שאם רוצים לכתוב את הטובות שהשם עושה, אז צריכים להביא מזכירה אלקטרונית, משהו. אבל לפחות מה שאפשר לכתוב. תחילה לכתוב, אומרת, אני כותבת בשביל להודות לך ולא לשכוח אותם, שיהיו רשומים מול העיניים שלי הטובות שאתה עושה לי כל יום. נהיה לה גן עדן בעולם הזה. איזה ישועות, איזה טובות נהיה לה. איזה המתקת הדינים, כל הזמן בשמחה. והשם מפה ישועות, משם ישועות. עכשיו סיפר לי, אברך חשוב, שהיה לו צרה גדולה מאוד, הלך הודע לשם שעה שלמה. במקום לבכות על הצרה הזאת שבא לו, צרה נוראה, התחזק, הלך לחוף הים, עשה התבודדות, שעה שלמה הודע לשם. הבן אדם הזה שמישהו טבע אותו על סכום כסף שהוא לא חייב לו. הוא היה לו הצ'ק שלו, והוא לא קרא את הצ'ק.
והוא פתאום החליט להתעורר אחרי כמה שנים, ולתבע אותו. הוא הלך, הודה לשם שעה שלמה, אומר, בוא שלום, אני מאמין שזה הכל אתה, הוא רק בובה, הוא לא קובע כלום, הוא רק מקל שלך, הוא כלום, משתבש ממך, מה שאתה, תודה לך, אתה יודע מה שאתה עושה, והוא מודה לו מפה, מודה משם, מודה. מעניין, ההוא, השנבח, עורר אותו, התקשר אליו בבוקר, אמר לו, אני קח את הצ'ק, תקרא אותו, וזה התבטל הכל. יהודי שהיה 1,200,000 שקל בערך, בא לשדה להתבודד, אז פגש אותו חסיד ברסלב, חבר שלו, מה נשמע? התחיל לבכות לו, תשמע, אני היה 1,200,000 וצרות, לבכות לו. שאל אותו, אתה עכשיו נכנס לשדה לבכות לשם? הוא אומר לו, כן. שמה באתי לשדה לבכות? אמר לו, בכית, כמה זמן שבכית, עזר לך? הוא אומר לו, לא עזר כלום. הוא אומר, תשמע לי, רק תודה לשם. הוא שבועיים הודה לשם, בא יהודי נתן לו 1,000,000 שקל. זה דברים בדוקים, זה לא סיפורים שאני מספר לכם. עכשיו התקשרה מאזינה, עכשיו באנו מהרדיו לפה, דיברתי על תודה והודה, אומרת, היא בעצמה ישבה להודות, ועל הבוקר השם שלח לה סכום גדול מאוד שהייתה צריכה אותו. אני לא מספר פרטים, אולי לפעמים מישהו מכיר מישהו, זה לא... אז בבקשה מכם. מה המסקנה מתבקשת בינתיים, ממה שהשם זיכה אותנו לסכם? למה הגאולה עוד מתעכבת? כי כל אחד פה לא החליט לעבוד על הבכיינות, כולם בכיינים. שזה הגאולה מתעכבת. עכשיו נתן אומר, אם עם ישראל יגיד תודה לשם, יודו לשם, בין על הטוב בין הרע, בוודאי יתבטלו כל הצרות, כל הגלויות לגמרי, ותהיה ממש גאולה שלמה. הלכתי לבקר חולה, מצב קשה מאוד, השם ירפא אותו רפואה שלמה, במחלה הנוראה הזאת. אז מה אמרתי לו ולכל המשפחה? רק להודות, לא לבקש כלום. רק להגיד תודה, להתחיל להודות ולהודות. בלי סוף. ואם תשמעו לי, יהיה פה נס אמיתי, שכל עם ישראל יראו מה זה כוח של תודה והודאה. ואני בטוח בזה. כל צרה שלא תהיה בעולם, אם ילכו בתודה והודאה, כי תודה והודאה, זה מבטל את כל הדינים שיש על הבן אדם. כל הדינים. כי כשאדם מתחיל, הוא אמר לי, מסכן החולה, שהוא עצוב וזה, אני מבין אותו, זה ניסיון קשה מאוד. מצב קשה מאוד. אף אחד פה לא מתיימר להגיד שהוא יכול לעמוד בניסיון. זה ניסיון קשה, פשיטה. אבל הוא כבר נמצא בתוך הניסיון. והאמונה זה אמונה. והאמונה אומרת שאין רע בעולם. אין רע בעולם, האמונה אומרת. כל מה שאדם אומר רע בעולם, אתם יודעים למה אדם אומר רע בעולם? כי הוא לא למד את שני הספרים האלה. הוא לא למד בגן האמונה ובגן החוכמה. למה? מה הקשר? למה אם אדם היה לומד את הספרים האלה, היה יודע שאין רע בעולם? אתם יודעים למה? כי שני הספרים האלה מלמדים את הבן אדם, שכל אדם יש לו מסלול שלו אישי. כל בן אדם יש לו את הפסים האישיים שלו. בורא עולם, כשהוא בורא בן אדם, הוא בורא לו את המסלול שהוא צריך ללכת איתו. ומאז הבריאה, מתחילת הבריאה ועד סוף הבריאה, לא היה ולא הווה ולא יהיה שני בני אדם שיש להם אותו מסלול. וכל מה שעובר על כל בן אדם, זה בשביל לנתב אותו למסלול שהוא ברא לו בורא עולם. קשה לך? תתבונן. למה קשה לך? אולי בורא עולם שתפנה פה ימינה, בשביל שתעלה למסלול שלך. ירדת מהפסים, אז השם ברוך עושה לך קשה, שתחזור לפסים. לא הולך לך, תתבונן. למה לא הולך לך? מה בורא עולם עושה? לאיפה הוא הולך לכוון אותך? כל בעיה שיש לבן אדם, כל ניסיון, יש בזה מסר מבורא עולם, איך לכוון את הבן אדם, שיעלה למסלול שלו. מה זה מושג רע? שאדם רוצה ללכת עם המסלול שהוא ברא לעצמו, הוא החליט שזה המסלול שהוא רוצה, וכיוון שמפריעים לו ללכת במסלול של עצמו, זה נהיה לו רע. כל מושג רע זה כפירה. שהבן אדם, הוא אומר לו זה רע, למה רע? כי הוא אומר אני רוצה ככה ללכת, זה מפריעים לי, אבל זה לא המסלול שלך. מסלול שאתה רוצה ללכת בו אתה בעצמך, אתה בראת על עצמך את המסלול הזה. תלך במסלול שבורא העולם ברא לך. תתבונן, אז זה רע. מכל הצרות שהשם ברוך נתן לי עד היום, מזה נכתבו הספרים האלה. כל הספרים נכתבו. ממה? ממה שאכלתי גלידות? ממה שנלחמתי ועבדתי? המושג רע זה כפירה. כי כל מה שהשם עושה לטובה עושה. יש סעיף בשולחן ערוך, לעולם אדם יהיה רגיל לומר, כל מן דוד רחמנא לטב עביד. סעיף בשולחן ערוך.
זה לא חסידות, זה הלכה. המושג רק כי הבן אדם לא רוצה לחפש מה השם רוצה ממני. הוא לא הולך עם השני הספרים האלה, שמלמדים את הבן אדם איך אדם יעלה על המסלול שלו. זה הספרי תיאוריה של הנהיגה העצמית, וגם מנהיגה מונעת, לעלות, ללמוד את קורס הקטרים, וגם את הקורס של הטייסים, שאיך לטוס, איך כל אחד יש לו, צריך להיות טייס וקטר וכו'. כל אחד ידע. אין רע, השם טוב, הכל טוב. כשתרצה ללכת על המסלול שלך, אתה תראה שאין רע בעולם. כל מה שעובר עליך זה בא לכוון אותך, שתדע מה השם רוצה ממך. אז אם אדם רק ילך עם תודה בהודעה, וישיר השם, וישבח את השם, יראה איזה ישועות מתחילים להיות לו. אם כן, מה המסקנה מתבקשת, מה השיעור שלמדנו? שכל אחד פה בבקשה מכם, וגם מי שישמע את הדיסק הזה, או את ה-DVD, כל אחד בבקשה, שיקבל על עצמו ללמוד את הספר בשדה יער. והספר הזה ילמד אותו איך עושים שעה התבודדות, ואיך עושים חצי שעה על דבר אחד. מתוך השעה התבודדות לעשות חצי שעה על דבר אחד. זה הדרגה הכי נמוכה, כי ודאי שמי שיכול לזכות יכול לעשות גם שעה על דבר אחד, גם שעתיים על דבר אחד, אבל דרגה הכי נמוכה, לפחות שכל אחד יכול להחזיק בה, שיעשה חצי שעה על דבר אחד. על מה יעשה? כל אחד יקבל על עצמו מהיום, שחצי שעה יתבודד לעקור את הכפיות טובה שבתוכו, את כל המידה הרעה הזאת של עצבות ודיכאון וייאוש ובכיינות, שכל זה תוצאה של כפיות טובה. ולעבוד על הכרת הטובה, רק להודות ולהלל, לשבח את השם, לראות את הטובות, לא לשכוח לקחת מחברת, להתחיל לכתוב את הטובות, לא לשכוח אותם, נצח נצחים, לכתוב, להתחיל לכתוב ולהתחיל להודות לשם. רוצים גאולה? הנה בבקשה. יש עצה לגאולה, שכל אחד ואחד, ישים את כל העבודות שהוא רוצה לעבוד, ואת כל ההשגות שהוא רוצה להשיג בצד, ויעקור את הרע שמתוכו. הרע של כפיות הטובה. תזכרו היטב, חכמינו לימדו אותנו, שכל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של מקום. מה זה סופו? פירושו, הסוף זה תכלית. התכלית שלו זה, יש לו תכלית בחיים, לקפוץ בטובה של הקדוש ברוך הוא. כי בשביל להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, צריך להזכיר טובה לאבא, לאמא. איך אדם, אבא גידל אותך, אמא, לא ישנו לילות. עכשיו אתה בא צועק עליהם, בזה אותם, מכה אותם. כפוי טובה שכמותך, רע שכמותך. איך? הכרת טובה לכל בן אדם, בתוך הזוגות. כל אחד יתחיל לקחת לו פנקס מיוחד, לכתוב את הטובות שהבן זוג שלו עושה לו. ויגיד, אין, זהו, אני רק להיות אסיר תודה לשני. ואז גם הוא יהיה אסיר תודה רק לקדוש ברוך הוא. וכל אחד שישמע לי, בבקשה מכם. רוצים כבר להביא את הגאולה. אמרנו עכשיו, עד שלא יצאו עם ישראל מהמידה הרעה הזאת של הכפיות טובה, של הבכיינות, של העצמות, כל זה כפיות טובה, וילכום תודה בהודעה, לא אין. רב נתן אומר, כבר מתמלא את הגאולה שלמה. שום עבודה לא לפני העבודה הזאת. וכל אחד שילך עם העניין של תודה בהודעה, יבוא כל שבוע יספר לנו ניסים שהיה לו אותו שבוע. כל שבוע. מי שילך עם תודה בהודעה באמת, כל שבוע, בכל אחד שיש לו איזה בעיה בחיים, שילך עם תודה בהודעה. אין לך ילדים, אין לך ילדים, תודה לשם, שעה ביום. אין לך זיווג, תודה לשם, שעה ביום. כל בעיה שיש לך, רק תודה לשם. כל אחד יבוא יספר לנו כל שבוע סיפורים, מה זכה באותו שבוע. כי כל אחד שילך עם השכל הזה, עם האמת הזאת של תודה בהודעה, הוא ודאי יתבטלו ממנו כל הצרות שלו, הוא. כלליות זה יהיה כשכלל ישראל כולם ילכו בשכל הזה, לכן כל אחד צריך לקבל לעצמו. לעבוד את העבודה הזאת. ללכת עם תודה בהודעה. כל אחד יקרא לעצמו, זה חצי שעה ביום להתפלל על השם. תעקור ממני את המידה הרעה הזאת, שהכפיות טובה, שהיא מביאה את הבכיינות ואת הדיכאון. תזכרו טוב מה שאמרנו, שבגלל כפיות טובה אתה בכיין, בגלל כפיות טובה אתה עצוב. אם היית רואה את הטובות, היית אומר רק תודה, תודה. על מה יש לי לעצוב? על מה עשה לי? הדבר אחד עשה לי שאני לא אומר מספיק תודה. ולכן כל אחד ייקח לעצמו. כולם יקבלו לעצמם חצי שעה ביום להתבודד על זה. לעקור את המידה הרעה הזאת, את הרע, את השורש של הרע של כל אחד. לכן שרבנו כותב, שתתרבה ענווה בעולם יבוא משיח. זה ענווה! כי העצבות והבכיינות, הכל זה בא ממה? מגאווה. שאתה חושב שהכל מגיע לו, וכולם חייבים לו, והוא לא מרוצה, ויש לו תלונות.
כל זה גאווה. המן הרשע הולך על שתי רגליים. המן, אני חושב שכולם צריכים להשתחוות לו, לתת לו, חייבים לו. לכן כל אחד ייקח את עצמו לידיים לעקור את הרע, יתפלל על זה 0.5 שעה ביום. בוא נשמע, תחקור ממני את הכפיות טובה שאני מכיר בטובה לכל בן אדם. תרחם עליי, אני אכתוב את הטובות שאתה עושה לי, וגם כל בני אדם. אני אכתוב, כי אני בוודאי, אני שכח. כי הטבע שלי רע. רק לראות שכולם חייבים לי, ואני. לכן אני אשתמש עם הכתיבה. כתוב זאת זיכרון. כתיבה נותנת זיכרון. כל אחד יקרא לו מחברת. או איזה פנקס גדול. וימלא אותו בטח בשבוע אחד. ולהתחיל לראות הישועות. ולחזור על זה. תודה רבה. להודות. אמר לי איזה תלמיד שבאמת הוא ראה נס גלוי. הוא מקיבל עצמו 5 דקות ביום להודות על הנס הזה, שלא ישכח אותו אף פעם כל ימי חייו. אז ודאי השם יראה לו הרבה ניסים. הוא לא ירם את עצמי. אני חייב לחיות את האמונה. באמת לראות את הטובות שהשם עושה איתי. צריכים ללמוד להודות על הכל. לבכות, אפשר לבכות רק מתוך געגועים לשם, או שבוכים על העבירות. וגם לא להאריך בזה הרבה. לבכות, לעשות תשובה, להתקדם, לשכוח. עכשיו שעם האור הזה שלמדנו, אנחנו מבינים שבאמת השם כולו טוב, והכל ההנהגה שלו כולה טובה, ואין שום רע בעולם. הרע זה בגלל שאדם לא הולך עם הספרים, עם הדיסקים האלה שמלמדים את האמונה. כי באמת מי שילך עם הספרים, הדיסקים, הוא כל היום רק ישיר. לכן בני ישראל, הגאולה ממש בפתח, כפשוטו. בורא העולם רוצה לגאול אותנו. שזה הוא מוריד את האור הזה הנפלא הזה. תבינו, מה מעכב את הגאולה? הבכיינות. מה לא עשו תשובה עם ישראל? עשו תשובה על הכל, על העיקר לא עשו תשובה. על הדבר שגרם. הרי צריכים תמיד לעשות תשובה על הגמר. מה הדבר שגרם את הגלות? הבכיינות. למה השם קבע לנו בכייה לדורות, שזה הגלות הנורא הארוכה הזאת? בגלל הבכיינות הראשונה. אז מה צריכים לעשות תשובה? על הבכיינות. פה בספר דיברות אליהו, שואל שאלה, התורה מספרת לנו שיעקב אבינו נלחם עם שרו של עשיו, עם המלאך, נאבק איתו כל הלילה. בבוקר אומר לו, טוב, שלחני, זהו. הגיע השחר, מה אני צריך ללכת, לעלות למעלה, להגיד שירה? ואומר לו יעקב, לא, אני לא נותן לך פס שחרור, עד שתברך אותי. לא תברך אותי, אני לא משחרר אותך. ויאמר, לא יעקב עוד יאמר שמך, כי אם ישראל, הוא שואל שאלה נפלאה. הוא לא בירך אותו, אלא שיננו את השם. הרי אמר לו, אני לא אשחרר אותך, רק אם תברך אותי. תסתכלו בחומש, אז הוא שינה לו את השם, הוא אמר לו, שמע, מעכשיו יקראו לך ישראל. אז איפה יש את הברכה פה? אז הוא מסביר פה, הוא אומר תירוץ, שישראל זה אותיות שיר אל. אמר לו, הברכה שאני מברך אותך, שעכשיו תגיע לדרגה, שתתחיל כולך רק לשיר השם, בכל מצב שיאמר לך. ישראל זה אותיות שיר כן. כל הזמן רק תשיר ותהלל, תודה לשם. שכבר באמת תגיע לדרגה הגבוהה ביותר שיש בעולם הזה. הדרגה הכי גבוהה שיש בעולם הזה, שאדם שר ומודה ומהלל את השם ברך. הרי כתוב בישעיה הנביא, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו, יפרסמו את הניסים, את הנפלאות, יודו לשם, ילכו בתודה והודאה. צריכים לספר את הניסים שכשבוכו. אבל ככה זה הטבע של הבן אדם. שאפילו הוא רואה ניסים, אנחנו רואים שמה שלא ינוב ולא ישן שומר ישראל, שבורא העולם שומר עלינו ועושה לנו ניסים ונפלאות השתבח שמו. והטבע של בן אדם, שהדבר שהוא מתפעל ממנו, זה ניסים שהוא רואה על עצמו. ככה מה לעשות? אפילו ניסים שאתה שומע על מישהו אחר, רואה על מישהו אחר, אז לא צריך להיות באמת בעל עבודה, בעל מדרגה לראות, להתפעל מזה. אבל בדרך כלל, ניסים שאתה רואה על עצמו, בשרו, יותר, אבל גם זה יש הסתרה גדולה. אפילו הניסים שאתה רואה על עצמו, יש שכחה בהסתרה, ואדרבה, לא רק שיש הסתרה, אלא ממש, רק רואים רק מה חסר. רק מה שחסר ומה שלא טוב, רק זה מה רואים. כל הטוב לא רואים. לכן בעזרת השם, ושזה אמרנו, ואנחנו אומרים שוב, שכל אחד ייקח לעצמו איזה פנקס בכיס שלו, או מחברת, וירשום כל יום את הניסים שהשם עושה לו.
והפנקס הזה יציל לו את החיים. הניסים רק ילכו ויגדלו, והישועות רק ילכו ויגדלו, וכל מה שאדם סגור לו איזה דבר, שיתחיל להודות על מה שסגור לו להודות. מה שקשה לך תודה לשם. שעה שלמה, תראה איך אתה פותח את כל השערים. מה שיכולת לפקוד, בחיות בלי סוף, ולא הצלחת לפעול בבחיות, בתשובות שלך, בתפילות, תלך תודה, תראה תפעל ישועות. למשל אדם אין לו פרנסה, שיודע שאין לו פרנסה. אדם אין לו זיווג, שיודע שאין לו זיווג. אדם מתעכב לו משהו, יודע על מה שמתעכב לו. אדם חולה, שיודע שעל זה שהוא חולה. יודע, שעה שלמה, יום יום, יראה את הניסים. איך יכול להיות? מה זה? כיוון שאדם, שכשהוא אומר, תודה לך השם, אני מאמין שכל מה שאתה עושה איתי זה הכל לטובה, והכל מדויק, ואין פה שום טעות בהשגחה. הכל לטובתי הניסית, הכל בשביל התיקון של הנשמה שלי. זה שלי פרנסה עכשיו, זה שמתעכב לי, זה שההורים שלה עומדים על זה שלא נתחתן, זה שהסבתא שלה עומדת על זה שככה, זה ש... כל האדם יודע לשם, יאמין שזה השם הכל. בזה הוא ככה מודה שזה הכל השם, זה לא בני אדם. בזה הוא מאמין, מודה, שהכל בהשגחה פרטית, והכל לטובתו הנצחית, והכל מדויק, ואין פה שום טעות. ובזה פותח את כל השערים. בהיסטוריה של עם ישראל היה איזשהו זמן, דבר שהוא צריכים ממש כולנו לעורר. זמן חזקיה המלך, סנחריב בא לכבוש את כל ארץ ישראל, את כל ירושלים. חזקיה המלך מה עשה? נעץ חרב, צו 8, למי? לחיילים? לא, לכל עם ישראל. נשים, בנים, בנות, כולם שילמדו תורה. חז"ל מספרים לנו שבדקו על כל ארץ ישראל. לא מצאו תינוק ותינוקת, גם בנים, גם נשים, גם תינוקות, לא? שלא היו בקועים במשניות הכי קשות שלנו היום, תלמידי החכמים בקושי יודעים אותם. כל עם ישראל ידעו תורה, עדות, כל עם ישראל ידעו תורה. צו 8, סנחריב בית המדרש, שמי שיצא מללמוד תורה ידקר. לא סתם, צו 8, מי שיבטל תורה חייב מיתה. המלך קבע, זהו זה מה. כולם ישבו ללמדו תורה. טוב, זה מין תשובה, כולם בקיאים בתורה, נו. למה אין לו נהיה גאולה שלמה? חז"ל הגמרא אומרת, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיה המלך משיח, וסנחריב גוג ומגוג, אבל הוא לא עשה, למה? כי לא אמר שירה. לא אמר שירה. ריבונו של עולם, תגידו לי עכשיו, אולי אנחנו מבינים מה שחז"ל אומרים או לא מבינים? כולנו מה כל הזמן אומרים, שומעים? ללמוד תורה, ללמוד תורה. פשיטה צריכים ללמוד תורה. לא היה וכנראה לא יהיה כזה דור. כנראה נראה שלא היה כזה דור, וכנראה גם לא יהיה כזה דור. כל עם ישראל, מקטן עד גדול, יודעים כל כך, כל התורה, יודעים תורה, תינוק, תינוקת. כנראה שלא היה, וכנראה נראה שלא יהיה. אולי בזמן משיח, אבל זה כבר משיח, זה כבר עניין אחר. זה עוד לא היה משיח, זה עוד לא היה משיח. לא, נראה שלא היה. שכולם יודעים תורה. אז מה קרה? אז גמר, תמיד תגידו לי, כולם יודעים תורה. אם התורה לא הביאה את עם ישראל לשיר שירים, ועוד כאלה ניסים שראו, עוד לפני שירו ניסים היו צריכים כבר לשיר שירים, להודות לשם כל היום. אנחנו לומדים תורה ושרים מאוד. כל שכן שרואים כאלה ניסים גלויים, שבלילה ההוא בא מלאך של צדקות והיכה במחנה אשור 185,000, רק קצינים, לא חיילים. רק קצינים, מפקדים גדולים. כמה צבא הוא הגיע. כאלה ניסים גלויים, לא אמרו שירה, אז אי אפשר להביא גאולה. כי דוד מלך ישראל שהוא הגואל, שהוא נבחר להיות משיח, מה מיוחד בו? שהוא כולו שירה והודאה. שהוא הגיע לעניין של השירה והודאה הכי הרבה מכל העולם. לכן הוא נבחר להיות המשיח. ומה הוא אומר לכל עם ישראל? מה יעשו? מה הוא מבקש מכל העולם הזה? כל מי שקורא תהילים. מה הוא קורא בתהילים? קורא בתהילים, תשירו לשם, תודו לשם, תהללו את השם. תהללו בשם קודשו, שמאל לבקשי השם, שירו לשם שיר חדש, שירו לו כל הארץ, זמרו לו שמו, הללו את השם כל הארץ. לכו נרנה לשם, נריע לסושענו, מזמור תודה ראו לשם כל הארץ. כל הארץ, תסתכלו, תהילים, רוב התהילים, הוא אומר לכולם, תשירו, תזמרו, תהללו, תשבחו, תודו, זהו. לכן בעזרת השם שאנחנו לא נפסיד את השיעור, אז בעזרת השם אני אסכם אותו באלף, בית, ג', ד'. אסכם אותו בצורה ממש תמציתית, יהיה לכם מאוד קל לזכור את השיעור ולהעביר אותו לעוד יהודים. השיעור שיש בו סיכום של הגאולה, אור הגאולה, סיכום של הגאולה. א', מי שלומד תורה
בשביל לדעת מה היה פעם, הוא לא נקרא שהוא לומד תורה. כי הוא לא לומד תורה, כי זה לא התורה. התורה זה אדם צריך ללמוד, לדעת מה השם רוצה ממני. זה א'. לא רק בשיעור הזה, כל החיים, כשאתה לומד חומש, נביא, מה שאתה לומד, תלמד מה השם רוצה ממני. אז זה א', ב', מה אנחנו לומדים מסיפור יציאת מצרים? בעניין הזה העיקרי שאנחנו נוחזים בו, לומדים שעם ישראל מאז שבא אליהם משה רבנו, לאורך כל הדרך הם בכו, התלוננו, כל פעם בלשון אחרת. מה זה מלמד אותנו? צריכים ללמוד על עצמנו, בשביל זה אמרנו א', צריכים ללמוד על עצמנו. מה מלמד אותנו? מלמד אותנו שעם ישראל הרי ראו ניסים שאין גבול לניסים שהם ראו. כולם ראו יותר מעשר מרכבה של יחזקאל הנביא. למרות שעוד כל הניסים האלה לא השתנו. מה זה מלמד אותנו? שאדם לא השתנה אם הוא ראה ניסים. מה עוד? הם למדו תורה. ממי? מהקדוש ברוך הוא שהם שמעו את 10 הדיברות. מפי הקדוש ברוך הוא שמעו פחד אלוקים. שמעו את כל הקדוש ברוך הוא. פחד אלוקים. ולמדו תורה מפי משה רבנו. זה לא שינה אותם. אם אדם לומד תורה בלי לעבוד על עצמו, זה לא שינה אותו. אדם יכול לשמוע את השיעור הזה. אם הוא לא יקרא את השיעור הזה, לעבוד על עצמו, זה לא ישנה אותו. זה המסקנה, זה ב'. שאדם, אם הוא לא יעבוד על עצמו, הוא לא ישתנה. למה לא השתנית? בגלל שלא עבדת על עצמך. זו הסיבה היחידה. לא יגיד, לא, הוא ראה ניסים. ניסים לא משנים את הבן אדם. הוא למד תורה מפי משה רבנו. זה לא משנה מי תלמד תורה, לא ישנה את הבן אדם. ב', אדם לא יעבוד על עצמו, הוא לא ישתנה. בסדר? ג', מהי הסיבה בשורש שבגללה אדם הוא בכיין, בגללה אדם הוא עצוב, בגללה אדם דוקה, בגללה אדם מיואש, בגללה אדם לא מרוצה. מה? שהוא כפוי טובה. ג', שורש כל הרע זה כפיות טובה. לאורך כל ההיסטוריה, מאז אדם הראשון שהוא כפוי טובה ראשון, שרש"י אומר כפוי טובה, ועד היום שורש כל העבירות, שורש כל הרע, יסוד כל הרע, זה כפיות טובה. אדם שהוא לא כפוי טובה אף פעם לא יהיה עצוב. אם הוא יזכור, רק יכתוב את הפנקס הזה, את הטובות, הוא אף פעם לא יהיה עצוב. הוא רק יהיה אסיר תודה. זה מה שהוא יהיה. תודה, חוץ מתודה, מה יש לי להגיד? מה יש לי להגיד? שאני רואה את כל הטוב שהשם עושה איתי כל רגע ורגע. מה שעשה איתי, מה שעשה כל אחד. תזכרו טוב ג', שורש כל הרע זה כפיות טובה. שורש כל הטוב זה הכרת הטובה. אדם שמגיע להכרת הטובה, הוא זכה להיות טוב. הוא טוב. כי הוא כל הזמן מכיר טובה, מודה, כל אחד לא יוותר לילדים שלו להגיד תודה רבה על כל דבר שנותנים לו. תדע להכיר טובה, אל תהיה כפוי טובה. תגיד תודה. אתה לא אומר תודה, לא רוצה לתת לך. תדע להיות מכיר טובה, אתה שחייבים לך. וכל בן זוג יגיד לבן זוג שלו תודה על כל דבר. הבית ייראה אחרת לגמרי. כל החיים יראו אחרת לגמרי. השורש כל הרע זה כפיות טובה, ושורש כל הטוב זה הכרת הטובה. זה הדרגה, ד'. צריכים להבין שבורא העולם גזר את הגלות הזאת על עם ישראל הארוכה. למה גזר את הגלות הארוכה על עם ישראל? בגלל שעם ישראל בכו. צריכים לדעת שורש, כל דבר. שורש, מה השורש של הגלות הזאת? למה הם נמצאים בגלות? צריך לדעת מה השורש. כתוב בפירוש. עם ישראל בכו, הקדוש ברוך הוא כבר נמאס לו גם כל הבכיות שלהם. אחר כך כשבא שלחו אותם רגלים ובאו בכו, הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. קודם כל תסתכל איזה קליפה יש בתוכו. תכף נגיד לכם מה הקליפה, עוד מעט נגלה לכם מה הקליפה שיש בתוכו בן אדם. מה השורש של הקליפה, צריכים לחוות אותה. שהיא השורש של הבכיינות של כל בן אדם. אז למה אנחנו נמצאים בגלות? מה הסיבה? צריכים לדעת על איזה עוון. נעשה תשובה על העוון. העוון הוא בכיינות. אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה של דורות. עכשיו מובן על קוטעי הלכות. שאם עם ישראל ילכו תודה בהודעה, בוודאי הייתה כבר מזמן גאולה שלמה. בוודאי אומר נתן. ודאי. כי כל הגלות בגלל הבכיינות. כשעם ישראל עשו תשובה על הבכיינות וילכו, מה ההפך מהבכיינות? לא להגיד תודה רבה על הכל. כי הבכיינות זה פשוט כפירה נוראה. שאדם כופר בטובת השם, כופר בטובה, ככה כל הטובות הוא רק עוד בוכה. טיפה משהו קצת קשה לו, בוכה, מתלונן. צריכים לדעת, זה ד'. אז מה הסיכום? שהשם ברך לא העניש אותנו שנבכה עליו, לא. כי בדרך שאדם רוצה, הוא אומר לכם, אתה רוצה לבכות, ניתן לך על מה לבכות.
כשתתחיל להגיד תודה, נגאל אותך. נתחיל לתת לך על מה להגיד תודה, תתחיל לתת לך על מה להגיד תודה, תגיד עוד תודה, תקבל עוד, עד שיהיה גאולה שלמה. פשוט. אין פה שום מעונש, שום דבר. של ברכה דבר אומר, בבקשה, תתחילו להגיד תודה, ותראו איזה שעות. הדבר שעם ישראל צריכים לעצמנו זה מה הבכיינות. באמת עכשיו נוכל לקשר את זה לפורים. שקליפת המן עמלק, וזה הקליפה שיש בכל אחד, שהיא גורמת לו לבכיינות, לתלונות ולעצבויות. כי המן הרשע הזה, עם עין הרע, היה לו 208 בנים. מה עם עין הרע? מה זה? והיה עשיר גדול. ולמעשה הוא היה מלך, אחשוורוש שהיה כמו בובה. כי המלך אחשוורוש נתן לו את הטבעת, ואמר לו, מה שתרצה תעשה. וכל העולם משתחווים, כולם קוראים משתחווים להמן, כולם. מה היית מצפה מהמן? שהוא ילך וירקוד כל היום. מה אתה עושה? כי השיג את מה שלא השיג שום מילי דושה. כל העולם משתחווים, לא? הוא המלך בפועל, עשיר גדול. מה אתה עושה? 208 בנים. מה אתה עושה? 208 בנים? מה אתה רוצה? מה עכשיו הבן אדם הזה? הגיע להשיא הגדולה. וכל זה לא שווה לי. כל זה לא שווה לי. למה? אחד לא משתחווה לו. זה הקליפת המן. לא שווה. אתה אומר לו, אבל יש לך איזה זה? לא, לא שווה. אז מה? אבל זה לי. אבל כל זה יש לך. לא, זה לי. כל זה לא שווה לי. אתה עוד אומר, כל זה לא שווה לי? בגלל שמשהו לא הולך לך לסדר? זה קליפת המן המלך. קליפת הבכיינות. אז באמת גם תקשר עם מה שחז"ל שאלו, המן מן התורה, איפה המן רמוז בתורה? אז אמרו שני מקומות. המין העץ, שאמרת לי לא לאכול אכלתי, אז המין זה אותיות המן. אז מה זה קשור, המין העץ? מה זה קשור להמן? כי בורא העולם נתן לאדם הראשון, כל העולם לא שם אותו בגן עדן, כל טוב שבעולם יש לו. אמר לו, עץ אחד אל תיגע. הכל יש לך, כל העולם שלך. תאכל, תשתה, תתפנק, מלאכים צולים לו, בשר ודגים, ומשקים לו אותו ביין, ומפנקים אותו. בקיצור, גן עדן, שם אותו בגן עדן. תלמד תורה, תשיר, תרקוד, תאכל, מה שאתה רוצה. ואז שם אותו בגן עדן, שם היו עצים היו שם. רק עץ אחד אל תיגע. אומר, לא, כל זה לא שווה לי. לא, זה דווקא את זה. זה כמו המן, יש לו הכל לא, רק את זה. אם זה לא, אז לא, הכל לא שווה. עוד כתוב חז"ל, אמרו, באיפה עוד מרמוז המן? במן, כתוב המן. המן שאכלנו, גם כן אותיות המן. למה? מה יש שמה? זה אבי דוד ככה הזכיר לי בדרך. מה המן הזה? מה זה קשור להמן באמת? כי פה במן היה משהו הפוך. במן אפשר היה לטעום כל הטעמים. מה שתרצה יכול לטעום. אתה חושב, אני עכשיו אוכל, מה אתה רוצה? קוסקוס? יאללה, אוכל, וואי, איזה קוסקוס. זה קוסקוס שקשבוכו עשה, זה לא קוסקוס שמישהי עשה. תחשוב עכשיו שקשבוכו עשה קוסקוס, יש טעם מישהו, רק מחליט עכשיו, אתה יודע מה עכשיו, בא לי איזה דג מעושן, דג משהו מעושן, אבל עישון, זה קשבוכו עישן את הדג הזה, זה לא עכשיו איזה בית חרושת, זה לא. קיצור, כל טוב, מה אתה, זה לא. אומרים, לא, נמאס לנו מהלחם הקלוקל הזה, עוד אומרים לו קלוקל. למה? כי הוא אומר, לא רואים כלום בעיניים, אנחנו רוצים לראות את הבשר בעיניים. לא לטעום, טועם את הבשר, רוצים לראות אותו בעיניים. כל זה לא שווה לי. כל מה שנתן לך לא שווה לי. נתן לך מן שיש בו הכל, מה אתה רוצה? גם מה היה במן? מתעכל בגוף, לא צריך לצאת לשירותים. רק זה לבד תגיד תודה 1000 פעם. על זה צריך להגיד תודה, לא כל... זה כבר אין תודה בכלל להגיד. איך תגיד תודה על זה? איך תגיד שאתה אוכל, נבלע לך באיברים. זה אוכל של מאחים. וגם מספיק לך, אתה צריך הרבה. רק בשביל שהשם ככה ברא בעולם שאדם צריך לאכול בשביל לחיות, אז אתה יכול לאכול קצת וגמרנו. נתנו לך מן. אפשר להבין את זה. את הטובות שהשם עשה עם עם ישראל. נתן להם אוכל של מלאכים, השתבח שמו לעד, יתעלה זכרו לעד. איזה טוב השם. באמת איזה טוב השם, השתבח שמו. תקשיבו טוב. יש פה דבר מאוד מזעזע. שהשם דבר מצווה את עם ישראל, זכור את אשר עשה להם בך עמלק, בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרך בדרך, ויזן לבך כל השרים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוהים.
והיה בעניה השם אלוקיך לך בכל אוהביך, תמחה את זכר עמלק לא תשכח. ריבונו של עולם, תזכור, אל תשכח, כי עד על כסקה מלחמה על השם בעם המלך. אין כיסאו של בורא עולם שלם, כיסאו זה מלכותו, ואין שמו של בורא עולם שלם, אז למה היה עמלק? ריבונו של עולם, זה מזעזע לחשוב על זה, בורא עולם. עד שעם ישראל לא יצאו מהבכיינות, שזה קליפת המן עמלק, לא יצאו מהבכיינות. אז כיסאו של שבעין זה לא מלכות, מה? שמלך לא. מלך שכולם רק מתלוננים, איפה מלכותו? כיסאו שלו לא שלם, מלכותו לא שלמה. כולם בוכים, מתלוננים, כל זה לא שווה לי, לא מרוצה, עצובים. תדעו לכם טוב, שאין בושה, מי שרוצה לבייש את הקדוש ברוך הוא, רק יהיה עצוב, לא צריך לעשות הרבה. וכל שכן שיתלונן, וכל שכן שיבכה ויהיה עצוב, ויהיה מדוכא וכו'. למה זה בושה לקדוש ברוך הוא? שהקדוש ברוך הוא כביכול, חב שלום, הוא לא מנהיג את העולם שלו בצדק, כי עובדה יש לך תלונה. הרי אתה לא מרוצה. סימן שמה? שלפי דעתך, את, חולקים על הצדק שהשם יתברך עושה. לפי דעתך זה לא צודק. אתה לא מקבל זה באהבה, לפי דעתך השם יתברך לא צודק. אז זה בושה גדולה לקדוש ברוך הוא. לכן, מה קורה? הבדין למעלה, שלא יכולים לראות איך שמביישים, מבזים את הקדוש ברוך הוא, ישר פותחים את התיק של אותו בן אדם שמתלונן, או בוכה, או מיואש, או עצוב, פותחים. אומרים בוא, אולי הוא צודק, אולי הקדוש ברוך הוא, חב שלום שכח לשלם למישהו. הוא לא יתנהג עם מישהו בצדק, חב שלום. אז בוא נבדוק, לראות, אולי באמת, אז ישלמו ישר, בשמיים לא רוצים להיות חייבים. לכן כתוב שהמעיין בתפילתו, מביא עליו דינים, למה? כי מה הוא חושב? מגיע לי, התפללתי. בשמיים אומרים לו, מישהו חושב פה מגיע לו, בוא נבדוק, מה הקדוש ברוך הוא חייב מישהו לא שילמו, בוא נשלם מהר, מה זה לא יפה שהקדוש ברוך הוא חייב לא משלמים. בוא נבדוק את התיקים שלו. כמובן שהשם הוא צדיק וישר, צורי ולעבלת בו, כולו יושר, כולו טוב. ועד רבה, פותחים את התיקים, רואים, הבן אדם יש לו חובות גדולים, איזה חובות יש לו. ועד עכשיו עוד חכינו לו בסבלנות, אבל כיוון שהוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ישלם לו, והקדוש ברוך הוא לא חייב לו כלום, אז קצת חובות ממך קצת. וזו הסיבה שבאים לאדם צרות. כי תדעו לכם, כשאדם בוכה, בדרך שאדם רוצים מוליכים אותו, אתה רוצה לבכות? ניתן לך מה לבכות, אל תדאג. נשתדל לדאוג לך שלא יעשה לך בחיות, יהיה לך מה לבכות תמיד. כשאדם הולך תודה, אומרים, אתה יודע מה? אתה אוהב להודות? ניתן לך להודות, שלא תפסק לך תודה בשיר וההודעה. תבינו טוב. זה קליפת המן עמלק. מלחמה על השם בעמלק מדור דור. ממה הוא נלחם? בעצבות, בדיכאון, בייאוש. שזה השורש שלו כפיות טובה, תזכרו. השורש של הכל זה כפיות טובה. וזה נקשר זה עם משה רבנו ששבוע הבא זה יום ההילולה שלו, יום זין באדר. והאיש משה ענה מכל האדם. שזה השורש של כל הטוב. הכרת הטובה, שזה בא מהענווה. שאדם, הוא רק רואה כמה השם טוב וכמה השם מיטיב איתו. הוא נהיה עוד יותר ענב, איך בכלל השם נותן לי עוד, ונותן לי עוד, ונותן לי עוד. הוא נהיה עוד יותר קטן, ועוד יותר קטן. הכפיות טובה, שזה תוצאה של גאווה, זה מנפח אותך עוד יותר בגאווה. והכרת הטובה, שזה שורש שלו של טוב וענווה, זה מביא אותך לעוד יותר ענווה. תהילאות, ואתה מתחיל להתבייש, ולהגיד, בוא שלום, עוד טובות. תתבייש, מי אני? עוד טובות, עוד טובות, עוד טובות, אתה נהיה יותר אפס, יותר אפס. שזה האור של משה רבנו, שזה המן, מה עשה? חישב, חשבונות, מתי יעשה את פורים, מתי יעשה את הגזרה, ראה שבחודש אדר מת משה, זהו, מת משה, שזה הענווה, השורש הענווה, השורש, אז אם מת משה, הוא יכול, התרופה לחסל את המן עמלק, באותו חודש שמת משה, אז הקליפת המן יכולה להתגבר, לכן קבע שהוא בחודש אדר, אז יהיה, חב שלום, הגזרה, להרוג, להרביד, להשמיד, כל נעל בת זקן, תא וכו'. כי עכשיו משה מת. הוא לא יודע שמשה, שצדיק מת, אז הוא מתחיל לחיות. אמנם גם נולד משה, יש כמה תירוצים, אבל התירוץ העיקרי, שצדיקים לא מתים. אדרבה, הם עכשיו הם גדולים. מה שמשה היה בעולם הזה, זה כלום. עכשיו משה עולה ועולה ועולה, והוא ממשיך הלאה להתפלל על עם ישראל, ממשיך הלאה להעיר בעם ישראל, לדאוג לעם ישראל. מה, משה הצדיק נפטר? מה פתאום? הצדיק הוא רק עובר עכשיו, הגוף כבר מצמצם אותו. הוא צריך עכשיו
להתפשט בכל הכוחו, כל אורו. זהו לא ידע המן עמלק, שאדרבה משה רבנו באותו יום שמת, באותו יום התחיל להעיר פי אלפים מה שהעירים כשהיה עדיין בעולם הזה. שנזכה ללכת באור של משה, בדרך של משה, להכניע קליפת המן עמלק, ללכת עם תודה והודעה, וכל אחד התחיל לספר לנו את הניסים מאז שהוא התחיל להודות. הנה, סיפור של השבוע, יהודי מחפש דירה בירושלים, כמה הוא חיפש? שום דבר לא הולך לו. שבוע שעבר הלך, אמר שעתיים תודה לשם, וחתם חוזה השתבח שמו. כמה הוא ניסה, שום דבר לא הלך. התודה פתחה את השערים, זהו. כותב בשם הרבי מסלונים, אני מודה לקדוש ברוך הוא שזכיתי לכוון דעת גדולים, כי זכיתי שברוך השם הדברים האלה כתבתי אותם, זיכה אותי לכתוב אותם בספרים, ואמרתי אותם כבר כמה פעמים בשיעורים, אבל ברוך השם מצאתי את הצדיק הנורא הזה שגם הוא כתב את זה. שמחתי מאוד לראות שברוך השם, שזכיתי לכוון דעת גדולים. כותב שהמידה השמח והיקר היא מידה כללית, שכוללת כל המידות הטובות ונפלאות, והיא פועלת בלב האדם, מי שיש לו את המידה של שמח וחלקו, הוא מביאה אותו, מי שיש לו את המידה של שמח וחלקו, מביאה אותו לגן עדן בעולם הזה, ולגן עדן בעולם הבא. אם אדם עומד על מידה של שמח וחלקו, שתכף נסביר אותה כמו שזכיתם כבר לשמוע את זה ממני, וקראתם בספרים בחסדי השם. שהוא מונה שם כמה מעלות הטובות, שזוכה להם מי ששמח בחלקו, עד שזוכה לתשובה מאהבה, שאין דבר מעלה מזה, שאפילו הזדונות נעשים לו כזכויות. מה פירושו המידה שמח בחלקו? מה פירושו? תקשיבו טוב, בראש העולם שהדברים שאני אומר שכתבו בלב שלהם, אמן. שיהודי שמח בחלקו זה פירוש שהוא שמח ומרוצה מהנהגתו של השם יתברך איתו. מה זה חלקו? תמיד אמרתי לכם חלקו, זה הירידות שלו, אמרתי לכם, הנפילות שלו זה חלקו, הקשיים שלו זה חלקו, הבעיות שלו זה חלקו, כל הזמן אמרתי לכם מה זה נשמע בחלקו. הנה היא כותב בזה, שיהודי ששמח ומרוצה בהנהגתו יתברך, שיודע שכל מה שהשם עושה לטובה עושה, שמח בחלקו, שהוא נקרא חלק אלוקה ממעל, היא המידה היותר גדולה מכל המידות ונפלאות, והיא פועלת בלב האדם, שזה תכלית הכל שיהודי יהיה שמח ומרוצה בהנהגת הבורא יתברך שמו, שזה בדיוק מקשר, למדנו ביחד בשם רבי נתן מברסלב, שאדם צריך להודות לשם על הטוב ועל הרע, כבר מיד תהיה גאולה. למה אנחנו נמצאים בגלות? בגלל שאנחנו בעצמנו עדיין בוכים. נכון שבורא עולם קבע, אמר להם, אתם בחיתים בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות. אבל בורא העולם השתבח שמו, הוא לא אומר, אנחנו לא סובלים בגלל שבחור אז, בגלל שאנחנו עדיין בוכים. שאנחנו נתחיל להגיד תודה, שנפסיק לבכות, מיד תהיה הגאולה שלמה. שזה העניין של שמח בחלקו, שהוא נותן תודה בין על הטוב, בין הרע, שהוא מאמין זה חלקי. המושג רע, זה בגלל שבן אדם רוצה שהשם יתבטל אליו. כשאדם רוצה להתבטל לשם, אין כבר רע. כי אז מה שקורה לו, הוא מסתכל, למה השם עשה לי? כשהוא רוצה לכוון אותי לאיזשהו מקום. אז הכל טוב, אז אין רע בכלל. ותזכרו מה שלמדנו. למדנו שהשורש כל הרע זה כפיות טובה. למה אדם עצוב? כי הוא כפוי טובה. למה אדם דוקה? כי הוא כפוי טובה. למה אדם לא שמח בחלקו? כי הוא כפוי טובה. למה אדם לא מרוצה? כי הוא כפוי טובה. למה הוא מתבכיין? כי הוא כפוי טובה. כי אם היה רואה את הטובות שהשם עשה לו, עושה לו רק ביום אחד. אתמול ניגש אליי אברך, אמר לי כבוד הרב, נרדמתי כל הלילה, ובבוקר קמתי מאוחר, וכל היום אני כבר רק סתם ככה נרדם, בקושי עשיתי, ולא הולך לי, ואני אמרתי לו, בוא, יא בכיין, בוא תגיד לי. טבלת היום במקווה? הוא אומר, כן. טבלת בציצית? כן. הנחת תפילין? כן. פלת שירות? הוא אומר, לא בכוונה, אבל פלת, קראת את הסידור? כן. בסדר. למדת קצת? הוא אומר, נרדמתי בגמרא. למדת קצת. עשית שעת בריאות? הוא אומר, כן. אמרתי לו, יש לך עכשיו להודות מיליארד שנים על מה שקרה, על מה שנתן לך השם היום. היום שכבר לא הולך לך, היום שלא הולך לך, שנקרא לא טוב בשבילך, אתה צריך להודות מיליארד שנים על מה שהשם נתן לך היום. אתה מתבכיין? כל העצבות, הבכיינות, כולה באה מכפיות טובה. וכל מי שאדם לא שמח ולא הולך עם תודה והודאה, כי הוא כפוי טובה. כי זה הוא לא הולך עם תודה והודאה. ושירה וזמרה לשם בך. כי אם אדם היה רואה קצת את הטובות שהשם עשה לו, רק ביום אחד. כבר היה רק שר מהלל את השם. אם היה לו קצת אמונה, היה לו קצת גן אמונה, קצת גן חוכמה,
היה גם מודה על הרע גם כן. והיה מתחיל להגיד תודה רבה גם על הרע. ואם אדם היה שומע את הדיסק הזה, אז בוודאי היה כמו אומר תודה ותודה ותודה. ואני כל יום שומע, סתם אברך שלי, ספר לי. היה צריך כסף לשכר דירה, לא היה לו. אז אשתו אומרת, מה נעשה? אמר לה, מה נעשה? אני לא יכול לסדר להגיד תודה רבה לשם שעה. הלך לשדה, והיה בוץ, וזה, אבל הלך, עשה שעה תודה. תודה רבה, עד היום נתת לי איפה לגור, והדירה יש בה ככה, ותודה רבה על זה. ותגיד, להודות שעה שלמה, מודה על הדירה הזאת, אין לו כסף להזכיר אותה. מודה ומודה ומודה. מה, צריך להודות, עד היום השם נתן לגור, עד היום שילם לו את השכירות. רק עוד, לא אמר מילה, לא ביקש בכלל. יצא מהשדה, אמא שלו ביקשה ממנו, הולך תקנה לי ירקות, קשרה אליו, הלך לחנות הירקות, ראה אותו איזה חבר שלו, אומר לו, מה זה אתה עם בוץ? אומר לו, הלכתי לעשות שעה התבודדות, להודות לשם. להודות לשם, מה? לא הלכתי להודות לשם שעד היום יש לי דירה, ועד היום היה לי שכירות. בקיצור, הוא אמר לו, שמע, אני רוצה לתת צדקה, הוא אומר לו, בקיצור, נתן לו את כל הכסף של השכירות, בלי שהוא ביקש ממנו. עוד לא יצא מהשדה, עוד לא ניקת הנעליים מהבוץ. אין איש, אדם אומר תודה, אין דבר כזה, אדם אומר תודה שאין לי בנים, תודה שאין לי זיווג, תודה באמת, באמונה, כי אתה עושה הכל מדויק, אין פה טעות בהשגחה, אם אתה הקמת את הזיווג, זה מדויק, אין פה טעות בהשגחה, כל דבר, תודה רבה לך, אין לך כסף, תודה שאין לי כסף, תודה לך שבח, אין פה שום, מה יש טעות בהשגחה, שלום, הכל לטובה, כל מה שהשם עושה לטובה עושה, זה השכל, זה השמח בחלקו, שהוא שורש הביטחון, שהוא יודע שאין השם טוב, בכל ההנהגה של השם, אז אם יש לו כזה ביטחון, לא יחסר לו כלום, מבטל את כל הדינים, כל הגזרות, הוא לא צריך שום השתדלות. עכשיו, כתוב בספר תורת אבות, שאם יהודי שמח ומרוצה, בנהגת הבורא יתברך שמו, מה שהסברנו עכשיו, הוא אומר תודה לשם על כל מה שהשם עושה איתו, גם כשכואב לו מאוד, יודע שהקדוש הוא מתנהג עמו כך, הרי זה טוב, הוא שמח בהנהגתו יתברך, אפילו שכואב לו מאוד. הוא אומר תודה לך השם, אתה מתנהג איתי ככה, שמח בהנהגה שלך. אז המידה כנגד מידה, גם הקדוש הוא מקבל אותו, איך שהוא מתנהג, הוא מחל לו על כל העוונות שלו. הקדוש אומר לבן אדם, שמע, כל העולם שלי, אני מנהיג אותו מידה כנגד מידה. אתה מקבל את ההשגחה שלי, את ההנהגה שלי, בלי שאלות, אני גם מקבל אותך כמו שאתה, ומוחל לך על כל העוונות שלך, כך הוא כותב. אתה מתחיל לחקור על ההנהגה שלי, אתה לא מרוצה מההנהגה שלי, אני גם לא מרוצה מההנהגה שלך. מפחיד וגם מצד שני מחזק משמח. עכשיו מובן גם עוד שורש של הבכיינות. אתה מתבכיין, אתה לא מרוצה מההנהגה שלי, בורא העולם אומר, אז בוא נבדוק את התיקים שלך, ונראה באמת את ההנהגה שלך אתה, ואת ההתנהגות שלך, ואני ודאי גם לא מרוצה מההתנהגות שלך, ובבקשה תתחיל לשלם חשבונות. אבל אם אתה מרוצה מההנהגה של בורא העולם, שמח במה שאני מנהיג אותך, מקבל את הכל בשמחה, אני גם מקבל אותך כמו שאתה מוחל לך על כל העוונות שלך. אומר, וזה התיקון הגדול ביותר, לעניינים של התשובה, יש עניינים שכתוב בחז"ל, שתשובה לא מועילה להם. אבל מה מועיל להם? להיות שמח בחלקו. פחד אלוקים מה שכתוב פה. יש דברים שכתוב בחז"ל, שתשובה לא מועיל להם, גם תעשה תשובה לא מועיל להם. מה מועיל להם? שאתה אומר כשברוך הוא שמע, אני שמח מה שאתה עושה איתי. אז גם זה מועיל לו תשובה. לא רק העוונות שמחלים לך סתם עוונות. גם עוונות שכתובה להם שתשובה לא מועילה להם, גם נמחלים לך כשאתה שמח בחלקך. עכשיו נבין טוב את השיעורים האלה שלמדנו. לשמוע ולשמוע ולשמוע ולשמוע. עד שכולם יצאו מהכפירה הנוראה שלא מקבלים את הנהגת השם יתברך כמו שהיא, שהכל לטובה. מהכפירה שלא מאמינים בשם שהוא עושה רק טוב. מהכפירה הכי נוראה שלא בוטחים בשם שהוא עושה רק טוב. ובוכים ומתבכיינים. אומר עוד פעם, התיקון הגדול ביותר לעניינים שתשובה אינה מועילה להם, מה התיקון? לקבל את הנהגת הבורא בשמחה ורצון. מה שכתוב בגמרא במסכת ברכות, שכאשר ישעיה הנביא בא לחזקיה המלך, ואמר לו, צב לביתך, כמת אתה ולא תחיה. מה אמר לו? אמר לו חזקיה המלך לישעיה, תן חיוך, וצא בבקשה מפה. קלן בועתך וצא. למה? כך מקובל אני מבית אבי אבא. אפילו הרב חדה מונחת לו על צווארו של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. שמה זה? שאפילו הרב חדה מונחת לו על צווארו של האדם, פירושו שנחתם בטבעת המלך ביום הכיפורים אפילו.
אל תייאש מן הרחמים, שהיה עדיין יש עצה. בכוח המידה העליונה הזאת, ביטל את הגזרה. איזה מידה? העצה של האמונה, הביטחון בשם. יש לו ביטחון, בכל השנה הוא בטל את כל הגזרות. כל הדינים, כל העוונות. בשלושה שבועות האחרונים שאני אומר שיעורים על תודה, כבר אמרו לי כמה יהודים שהיו באים אליי בדבחינים, אומרים, אתה שם לב שכבר לא בא לך? נהיה לי טוב. רציתי להגיד תודה, נהיה לי טוב. תדעו לכם, מה למדנו בליקוטי הלכות? שאם ישראל הפסיקו להתבכיין ותחילו להגיד תודה, יהיה הגאולה היום. שאלתי את עצמי, לא מבין, תראו שצדיקים נוראים גדולים מאוד, תנאים, אמוראים, אמרו, התפללו, יתה ולא יחמנש. התפללו שהם לא רוצים להיות בזמן משיח. נראה מוזר, מה? לא רוצה להיות בזמן משיח? מה? כל אחד אנחנו מחכים למשיח, מה? כל אחד מה מצפה? שמשיח יבוא, יהיה הכי טוב, לא? אז מה, הם לא ידעו את זה? הם ידעו יותר טוב מה שאנחנו יודעים. לפני כמה חודשים, כשדיברו עוד פעם יש למשיח וכל מה שהיה, המלחמה הזאת, אז אחד הצדיקים הנסתרים הגדולים שיש בעולם הזה, שאי אפשר להגיד את השם שלו, הוא אמר, משיח יבוא, הרבה יקבלו מכות, יהיה מלחמות, יהיה צרות, הרבה ייפגעו. הוא אומר, מה שהיה בשואה זה כלום, כשיבוא משיח יהיה יותר גרוע מהשואה. וזה יעזע אותנו. כל הזמן שיבוא משיח יפתור את כל הבעיות. כשמשיח יתגלה, יש לזה מחיר, ומחיר כבד מאוד. כשהקדוש הוא עכשיו יאיר את עינינו ביחד, בעניין הזה של תודה בהודעה, אמרתי, באמת יכול לבוא משיח, כולם יפסיקו לבכות, תחילו להגיד תודה, ויבוא משיח עם ריקודים, בשמחה, לא יהיה שום צרה, אף אחד לא יפגע. נכון, באמת, בלי הדרך של תודה בהודעה, אם צריך לבוא משיח, יש לזה תשלום מאוד כבד, מפחיד אפילו. אבל אם הדרך של תודה בהודעה, כי צריכים להבין, העוון העיקרי שהוא בגללו אנחנו נמצאים בגלות, זה העוון של הבכיינות. כתוב זה בליקוטי מוהר"ן בפירוש, שזה הוא שורש כל העוונות, הבכיינות. למה? אומר רבנו, שבגלל העוון הזה נחרב בית המקדש, בגללו נגזר הגלות, ובגללו עדיין אנחנו בגלות. ממזה משתלשל כל העוונות. יוצא שמעשה יוצא, כל העוונות משתלשלים מהבכיינות בסוף. שאין דבר בעולם שמכעיס את הקדוש ברוך הוא יותר מהבכיינות. מי שרוצה, יש רצפט בטוח, בדוק, לא 100%, מיליארד אחוז. מי שרוצה שיהיה לו ייסורים, שרק יבכה. זה רצפט, אבל על הזמן. מי שאוהב, מזוכיסט, לא יודע, יש בעולם כל מיני דברים, יש בעולם, אני יודע מה. מי שמזוכיסט, ואוהב ייסורים, מאוד בקלות. חבל על הזמן, רצפט, בדוק ומנוסה. מהו? לבכות. מיד יקבל אותם בצרורות, יקבל את הייסורים. לא באחד אם יקבל את הייסורים. לכן, צריכים להבין טוב, שכשאדם אומר תודה, ומתחיל לראות הישועות, אז חשבתי שנזכה להפיץ את הדיסק הזה, אז יתחילו, כל אחד תתחיל לספר לשני, שמע, אמרתי תודה, נהיה לי כזו ישועה, וכל אחד יפגוש לשמע, שמע, אמרתי תודה, נהיה לי בנים, זה אמרתי תודה, יהיה רפואה. רק היום עכשיו שמעתי מרבי דוד אלקיים, שמשמע וחיי אמן, הוא היה בבאר שבע, אמר שיעור. והוא פשוט אמר את השיעור, פשוט חזר על השיעור ששמע פה. חזר על השיעור. הייתה שם איזו אישה, שלא על אף אחד מהסרט, לא עלינו, הייתה מהלה מאוד קשה, והיה צריך להיות לה MRI, CT, לא יודע מה שקוראים לזה. לא על אף אחד מסתכל את הדברים האלה, לא עלינו. והיא שמעת שהוא אמרה, שמע, הצלת לי את החיים. שינית לי את החיים. שבוע הלכה עם תודה בהודעה, עשתה, אמרו לה, נקי, מה? אמרו לה, הרופא שאל לו, תגידי, עשית טיפולים? אמרו לה, לא עשיתי שום טיפולים. מה, לא לקחת שום דבר, לא עשיתי שום טיפולים? שום דבר, כלום לא עשיתי, נעלם הכל. סיפור של היום, סיפרנו סיפורים, ספר עוד סיפורים. כל אחד התחיל עם תודה, כל אחד יבואו עם סיפורים, שמע, אני אמרתי תודה, נהיה לי פנסה, אמרתי תודה, נהיה לי בית, אמרתי תודה, נהיה לי... בהתבודדות, השם יאיר בליבי, יתחילו לספר, כל אחד ניסים, שמע, אני אמרתי תודה, סיפורים האלה יהיו סיפורים, צריכים כל שבוע להיפגש, שעה לספר סיפורים על תודה וזהו, להמשיך, זה השיעורים שצריכים להיות עכשיו, רק תודה. אם אנחנו כולנו פה נתחזק כולנו, לעסוק בעניין הזה של ההפצה של הדיסק הזה, אפשר להביא את הגאולה ממש בשיריה וריקודים, ומיד עכשיו מיד.
כולם הפסיקו לבכות, כי זה העוון שבגללו, כמו שהסברתי בפירוש בדיסק הזה, העוון שבגללו אנחנו בגלות, זה העוון הזה של הבכיינות שבכינו, וממשיכים לבכות. בוכים, אז כן, תמשיכו לבכות. תחליטו להפסיק לבכות, אז אני אגאל אתכם. כל הזמן אתם בוכים, אני אגאל בכיינים? בשביל מה? לא צריך. מה נעשה עם הבכיינים האלה? לא מגיע להם שום גאולה. יגידו תודה, נבוא לגאל אתכם, מיד. עכשיו תראו, צריכים להבין טוב, שיש בזה עומק עצום. למה התודה מבטלת כל האיסורים? למה התודה מבטלת כל הדינים? למה? שאדם יש לו צרה, יש לו איסורים. לא משנה מה, איזה צרה שיש לו. והוא אומר תודה שלמה, הוא אומר תודה רבה. כמו שאמר לי איזה תלמיד, שיהיה לו ילדים. תודה שיהיה לי ילדים, אני מודה לך, ככה הסברתי לו. אל תיתן לשום מחשבה שתכנס בלב שלך, שכאילו משהו לא טוב. כשאדם לא יכול להגיד תודה על הדבר, פשוט לא, זה לא טוב. זה מה שהשם עשה, זה לא טוב. השם עשה שיהיה לו ילדים, אז זה לא טוב. אבל מה שהשם עושה הכל לטובה. אין, השם לא עושה שום דבר לא טוב בעולם. אז לכן אמרתי לו, אתה חייב להגיד שעה שלמה תודה, ולבקש מהשם, שעה שלמה שלא ייכנס מחשבה, או לא הרהור, שמשהו לא טוב. אין דבר כזה, תודה רבה, בלב שלם. וככה כל אחד יש לו איזו צרה מסוימת, איזו בעיה, שהוא אומר תודה, שהוא מאמין באמונה שלמה, שמה שהשם עושה זה טוב. הרי ידוע שכתוב בכותב מרן, שכל מה שיש לנו בהחברת העולם, בשביל מה לגלות רחמנותו. עכשיו זה נקרא שהוא נכנע, שהוא מכניע את עצמו. כשאדם אומר תודה על הצרה, פירושו שהוא מכניע את עצמו, מקבל את הצרה. איך כתוב בסיפור מעשיות? רבנו מספר, ויהי היום, והיה גיבור, התקבצו אליו כמה גיבורים. מי זה הגיבור, אומר רבנו? מי זה הגיבור? זה מידת הדין. והיה גיבור עם גיבוריו, הולך וכובש מדינות. והוא לא היה רוצה כי אם הכנעה. מה הגיבור רוצה? כשבאה מידת הדין לבן אדם, איך הוא יכול לסלק ממנו את מידת הדין? מה? איך? הכנעה. שהוא מכניע את עצמו. וכשהיו בני המדינה מכניעים עצמם, תחתיו היה מניחם. ואם לאו היה מחריבם, הנה בדיוק. אדם מכניע את עצמו, תחת הקדוש ברוך הוא, אז מקבל מנוחה. נהיה לו ישועה. ואם לאו מחריבם, מידת הדין מתגברת. שבאה מידת הדין לבן אדם, רק הכנעה יכולה לסלק ממנו את מידת הדין. עכשיו שמעתי בשם צדיק גדול מאוד, שאמר שבגן האמונה, יש בו כל הרפואות. מי שקורא אותו, יהיה לו רפואת הנפש ורפואת הגוף. כמו בספר תהילים יש בו כל הרפואות, וגם גן האמונה, כך הוא אמר. שאדם יכול לקרוא גן האמונה, ויהיה לו כל הרפואות בגוף ונפש. כי הספר הזה, ברגע שאדם לומד אותו, הוא מתחיל לחיות האמונה, מתחיל להיות נכנע לפני השם, מבטל כל הדינים מעליו. פה עכשיו דיברנו, עניין של תודה. להסביר את העניין של תודה, שזה לא סתם, אומרים תודה ונהיה טוב. יש בזה המון עומק. כשאדם הוא אומר תודה על הצרה, זה נקרא שהוא נכנע לפני השם לגמרי. כמו שהוא אמר, הבאתי תודה, אני נכנע לפניך, לגמרי. אז זה הכנעה, שיש מידת הדין על בן אדם, מה רוצים ממנו? רק שכנע לפני השם. כי כשאתה אומר תודה, פירושו אתה אומר, שמע, אני בלעדיך לא הייתי מסתדר, בלי הדבר הזה. בלעדיך אני סמרטוט. אתה אומר תודה לשם, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, שמע, אני בלעדיך אני כלום. הוא מכניע את עצמו שאין לו כלום מעצמו. גם אדם תודה לבן אדם שקיבל ממנו, פירושו הוא מכניע את עצמו. אתה היית באמת הצינור, ואחר כך קיבלתי את הישועה הזאת. לכן תודה זה נקרא הכנעה. הכנעה, שאדם נכנע לפני השם. עשית לי דבר כזה, תודה. מה שאתה עושה זה טוב. אין, השם לא עושה שום רע בעולם. כשאתה לא יכול להגיד תודה, פירושו זה רע. תחליט. זה טוב, תגיד תודה. אתה לא יכול להגיד תודה, זה אומר שזה רע. אין פה, אתה סותר את עצמך. זה לא חסידות, זה שולחן ערוך. כתוב בשולחן ערוך, לעולם אדם יהיה רגיל לומר, כל מה דוד רחמנא, אתה מעביד כל מה שהשם עושה, טובה עושה. זה לא, תגיד עכשיו איזה, זה שולחן ערוך. אתה מאמין שכל מה שהשם עושה לטובה, אז תחליט. זה טוב, תגיד תודה. אתה לא רגע תודה, אתה אומר שזה לא טוב, תחליט. אתה סותר את עצמך באמונה. זה שאתה מרגיש רע, זה כבר חוסר אמונה. בדיוק אמרה לי איזה תלמידה, אמרה שלא יודע, נגנב לה כסף וזה, והיא אומרת, אמרתי תודה, אבל אני בצער. אמרתי לה, תשמעי, גברתי, אז יודעת, טוב מאוד. אם היית אומרת תודה, באמת, היית מקבל כפל כפליים.
קודם כל מה שהם לקחו זה שייך להם, אין פה שום טעות, לא לקחו ממך כלום. זה שייך להם מגלגול קודם, ועכשיו היה חזר חוב, נגמר סיפור, מה? מתפתת מחוב, השתבח שמו. כמה תודה היא צריכה להגיד. ואם היית מאמינה ואומרת תודה בכל הלב, שבא השש שעושה רק לטובה, היית תקבל כפל כפליים. סתם, הצער הזה סגר לך את הכל. זה ניסיון שדווקא להשפיע לך שפע עצום. הצער זה סגר לך את הכל. אין, אדם סותר את עצמו, לא, אני אומר תודה, אבל אני בצער, תגידי אתה, לא, אני אומר תודה, אבל זה רע לי, אז תגיד אתה, על מי אתה עובד? עליי, עליך, על מי אתה עובד? תגיד, על מי אתה עובד? אין, אתה מחליט שאין, אין רע בעולם, זה המציאות. השאלה, אם אתה רוצה לחיות עם המציאות, אין פה משהו אחר. המציאות אין רע בעולם. כשאתה רוצה לחיות עם המציאות, בבקשה. תתחיל להגיד תודה על כל מה שרע עליך. אל תוותר לעצמך, אין דבר כזה, זה טוב, השם עשה, זה טוב. אני מקבל את זה באהבה, תודה לך בעולם. זרוק את השכל שלך, תלך באמונה. האש הזאת צריכה לבעור, שכולם יתעוררו לדעת, ללכת עם התודה באמת. לא סתם להגיד מהשפה לחוץ, תודה באמת, תודה רבה לך, אתה נכנע, אתה תראה עין בעין שמבטל בעצמך כל הדינים. תרגיל להגיד תודה על כל דבר. אז נחזור לעניין של עמלק. שהוא עמלק, הגיע כפיות טובה של עם ישראל הכי נורא. ואלה אדם כבר לא אומר תודה. אבל גם להגיד, היש השם אלוקינו עם עין. שכביכול עד עכשיו, הוא לא נמצא איתך, עד עכשיו לא עשה כלום. ולכן הבכיינות זה נורא מאוד. שלא רק שאתה לא אומר תודה, אתה עוד בא להתלונן ולבכות. זאת אומרת שאתה בכלל מהפך אל ההפך. טוב, בוא נראה מה כותב פה. זהו זה. חייב כל יהודי לקבל באהבה את כל הניסיונות שברוך הוא נותן לו בבית ובחוץ. אותם ניסיונות באים רק לטובתו, כדי שיגדל מהם. לכן ישתדל אדם לעמוד במבחן הניסיון באמונה וביטחון לדעת. זה לא הוא אותו שליח שעשה את העוול, אלא זה הוא, ברוך הוא. הבנה זאת נוכל לקיים את כל המצוות, כמו לדוגמה, לא לקום ולא ליטול. כך נחיה חיי אמונה שהעולם אינו מקרי ויש יד מכוונת. אהובי, לא נשכח לזכור תמיד ברגע של ניסיון, זה לא הוא, הוא. זה לא הוא, זה הוא. זה טוב. להזמנת קלטות יש להתקשר 052-2240-696. וכן ניתן לתרום לישיבה או לעשות הוראת קבע בטלפון 052-3372-280. אשרי מי שיזכה לקחת חלק עמנו בעבודת הקודש של ההפצה. אשרי חלקו בעולם הזה ובעולם הבא.